Ouch! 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 היי חמוצ'י, מה אתה בוכה? אני אאוץ', מרפא מומחה. קיבלת מכה, אאוץ' לא נעימה, אז אל תפריע לי כעת במשימה. היי ילד, תפסיק כבר לייבב, אני כאן, אולי תשים אליי לב. קיבלת מכה, אאוץ', כואב לך נורא, הכל יהיה בקרוב כשורה. יש לי פיקצאים מלא תרופות, מילות סמים מחוש אפור, אשר סביבך מרחב בו את הכאב ומלטפות. יש לי פיקצאים מלא תרופות, מילות סמים מחוש אפור, אשר סביבך מרחב בו מגשות כאבים ומחשפות. היי ילד, ספר לי מה איתך, אאוץ' פה במיוחד בשבילך. קיבלת מכה, אאוץ' בהפתעה, הנה תרסיס סודי להרגעה. חמוצ'י, כולי כבר תחייך, אני נמצא פה איתך ועודך. קיבלת מכה, אאוץ' מאוד מטרידה, אז אל תפריע לי כעת בעבודה. יש לי פיקצאים מלא תרופות, מילות סמים מחוש אפור, אשר סביבך מרחפות את הכאב ומלטפות. יש לי פיקצאים מלא תרופות, מילות סמים מחוש אפור, אשר סביבך מרחפות מגשות כאבים ומחשפות. וואו.